התודעה שלה רצתה להגן עליה כדי שהיא לא תחווה כאב כל כך הרבה. הגיעה אליי מטופלת בת 30, צעירה. היא לא מצליחה להיכנס להיריון. בבדיקות היא מגלה דבר אחד מאוד מאוד מעניין, שהיא נולדה עם רזרבה שחלתית נמוכה, זה אומר שאין לה כמעט ביציות. הרופאה ישר אומרת, קדימה, לכו לתרומת ביצית, זה אוטומט. אנחנו בנינו את העץ הבין-דורי, מגיעים לשורש, למהות, ופתאום גילינו דבר אחד מאוד מאוד מרתק. גילינו שסבתא רבא שלה הביאה 10 ילדים. היו לה 2 הפלות ו5 ילדים תינוקות שנולדו ומתו. התודעה הזאת של האובדן, של הכאב, של התסכול הדהד, היא יושבת על אותו ציר שלה. וברגע ששחררנו אותה מהסבתא הזאת ומהמורשת המשפחתית של האובדן והכאב, היא השתחררה. היא הרגישה גם אחר כך שירד מנתון, שיכולה לנשום. הוא איזה משקל ואיזה חשיבות יש ברגע שאנחנו מבינים לעומק את הסיפור, את הדברים, את ההבנה הבסיסית הזאת, למה בעצם הגוף רצה להגן עליה. התודעה שלה רצתה להגן עליה כדי שהיא לא תחווה כאב כל כך הרבה. לכל דבר יש סיבה, אנחנו צריכים להבין את הסיפור ואז מפרקים את הסיבה. זה רק דוגמה אחת מיני רבים ועוד יבואו עוד הרבה.